שלום, הנה שאלה בטריגונומטריה. נתון לנו משולש ABC ונתונים אורכים של שלושת התיכונים, MKT, נסמן אותם. כפי שאתם יכולים לראות, מסומנים בצבעים המתאימים בסרטוט. M זה האדום, K זה הכחול ו-T זה הירוק. צריך להביע את האורך של הצלע AB על ידי שלושת האורכים. באופן עקרוני, מאחר ואנחנו רואים שמה שנתון לנו זה בעיקר אורכים של הצלעות השונות, אנחנו מבינים שהדרך הטובה ביותר לגשת לזה זה דרך משפט הקוסינוסים. שהרי במשפט הקוסינוסים בעיקר בנוסחה יש לנו אורכים ורק זווית אחת שמופיעה. אז בואו נתחיל לגשת לשאלה. כמובן שאנחנו מזהים שיש פה נקודה אחת שמככבת שזה הנקודה G, והיא מפגש התיכונים, ולכן היא מחלקת אותם ביחס של 2:1, כלומר EG הוא שליש של התיכון T, של התיכון הירוק, BG 2/3 של האדום, 2M חלקי 3, ו-AG זה בעצם 2K חלקי 3. נסמן בנוסף לזה את מחצית הצלע שאנחנו מחפשים אותה, את AE וגם את EB בתור X. כמובן שאם נמצא את מחצית הצלע, את ה-X, זה אותו דבר כמו שמצאנו את הצלע עצמה, את הצלע כולה, כי כל מה שנשאר זה להכפיל את זה ב2. נסמן גם את הזווית אלפא שתככב אצלנו בפתרון. אולי קצת מוטיבציה לגבי האסטרטגיה של לסמן דווקא את שני אלה. מאחר ואנחנו מחפשים את AB, אז ברור שמחצית הצלע זה דבר הגיוני לסמן אותו. אנחנו גם מחפשים באיזה משולשים בעצם הצלע הזאת משחקת תפקיד. ואנחנו רואים שהיא משחקת תפקיד בעצם גם בתוך המשולש GBE, וגם בתוך המשולש GAB. בשניהם אנחנו רואים שהזווית אלפא גם משחקת, ולכן אנחנו נוכל לייצר משוואות ששני הנעלמים שלנו, X ואלפא, משתתפים. בעצם שאר השחקנים די נתונים לנו. יש לנו 2/3 מ-K, יש לנו 2/3 מ-M, ויש לנו שליש מה-T שמופיע כאן. אז בואו נמשיך בפתרון. לפי משפט הקוסינוסים במשולש GBE, אנחנו רואים שבעצם EG בריבוע, זאת הצלע שאנחנו מתחילים ממנה בגלל שהיא נמצאת מול אלפא, והיא מתאימה לנו למשפט הקוסינוסים. אז שוב, EG בריבוע זה בעצם הצלע BG בריבוע, ועוד הצלע EB בריבוע, מינוס פעמיים המכפלה של שניהם כפול קוסינוס אלפא. כשאנחנו מציבים את האורכים שאנחנו כבר יודעים, אנחנו רואים שבעצם יש לנו את הכל חוץ מה-X והקוסינוס אלפא. מכפילים את כל המשוואה ב9 בשביל להיפטר מהמכנה, ובעצם קיבלנו את המשוואה T בריבוע שווה 4M בריבוע ועוד 9X בריבוע מינוס 12MX כפול קוסינוס אלפא. עכשיו נסתכל על המשולש היותר גדול, על משולש AGB. שוב נפעיל את משפט הקוסינוסים ושוב את הזווית, לפי הצלע שנמצאת מול אלפא. הפעם זאת הצלע AG. אז AG בריבוע שווה ל-BG בריבוע ועוד AB בריבוע. הפעם יש לנו את כל הצלע AB שזה 2X מינוס פעמיים המכפלה של שתי הצלעות כפול קוסינוס הזווית. נציב שוב את האורכים המתאימים, כמו שאמרתי, הפעם יש לנו את כל 2x, שוב נכפיל ב9 את המשוואה ונקבל את המשוואה הכחולה, 4k בריבוע שווה ל-4m בריבוע ועוד 36x בריבוע, מינוס 24mx קוסינוס אלפא. אנחנו רואים שהגורם שיש לנו כאן מצד אחד
יש 12 עם x קוסינוס אלפא, מצד שני יש 24 עם x קוסינוס אלפא. בעצם אפשר להביא אותם להיות זהים, ועל ידי זה להשוות את שתי המשוואות, ובעצם להיפטר מקוסינוס אלפא. זה המקום היחידי שיש לנו את קוסינוס אלפא. אם נצליח להשוות את שני אלה, בעצם נצליח להיפטר ממנו. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים. בעצם אנחנו מבודדים משני הצדדים את 24 עם x כפול קוסינוס אלפא. כמובן שאת המשוואה בסגול צריך על ידי זה, בשביל זה להכפיל ב2. במשוואה בכחול רק צריך לבודד אותו, ובעצם אנחנו מקבלים שמה שנותר מהמשוואה באדום זה החלק שיש פה מצד שמאל, ומה שנותר מהמשוואה בכחול זה החלק שיש פה בצד ימין. ובעצם אנחנו מקבלים שוויון בין שני אגפים והצלחנו להיפטר מהקוסינוס אלפא. אם תשימו לב, בעצם המשתנה היחידי, הנעלם היחידי שנותר לנו בתוך המשוואות זה x עצמו, לכן אם נבודד אותו אנחנו נקבל ש18x בריבוע שווה ל4m בריבוע ועוד 4k בריבוע מינוס 2t בריבוע, ואם נחלק ב18 בעצם נקבל את השבר הזה, 2m בריבוע ועוד 2k בריבוע מינוס t בריבוע. כל זה חלקי 9. אם אנחנו נוציא שורש, בעצם נקבל את x, אבל אנחנו צריכים את ab, ולכן אנחנו צריכים את 2x, ובעצם אנחנו מקבלים ש-ab שווה 2x, שזה 2/3 כפול שורש, הביטוי שכבר קיבלנו קודם, 2m בריבוע ועוד 2k בריבוע מינוס t בריבוע. דבר מאוד מעניין לשים לב זה על הסימטריות של הביטוי שקיבלנו. בעצם כשאנחנו מסתכלים על הצלע AB, אז שני התיכונים שיוצאים ממנה, כלומר AF ו-BD, או K ו-M כמו שקראנו להם בשאלה, מופיעים בפלוס בתוך השורש ועם המקדם 2. לעומת זאת, התיכון T מופיע במינוס וללא המקדם 2, בעצם אנחנו מתייחסים רק לשליש שלו. כמובן שאם היינו מחפשים אורך של כל צלע אחרת, היינו מקבלים את הביטוי הסימטרי. אנחנו יכולים לראות הדגמה של זה בתוך יישומון כזה של GeoGebra, שפה בעצם כתבתי את שלושת הביטויים. אתם יכולים לראות שכשאני משחק עם הקודקוד C, זה משנה את האורך של BC ושל AC. אתם יכולים לראות גם את האורך של הצלע עצמה וגם את הביטוי המחושב. אם אני משנה את אחד הקודקודים האחרים, זה משנה כמובן שתי צלעות אחרות מתאימות, ואתם יכולים לראות את הביטויים הסימטריים שאליהם התכוונתי קודם. זהו, מקווה שהבנתם, ואם לא, אתם יכולים לראות את הסרטון שוב.